לקחת שאיפה ונשיפה. בואו נחליט לשחרר את כל מה שהיה לפני הרגע הזה, מחשבות, רגשות, וגם לשחרר דאגות, שליטה, פחדים, שאלות על מה יהיה. פשוט להרגיש את עצמכם כאן ועכשיו ברגע זה. ובואו נתחבר רגע ללב, להגיד שלום ללב שלנו. ולהקשיב למה שהלב עונה. יופי, אז אנחנו נכנסים פנימה, we become present, נוכחים. ושאנחנו בנוכחות, ב-present, אז כל הדברים שהיו, או כל הדברים שמציקים לנו, הם נשארים מאחור, ואנחנו יכולים להיות כאן ועכשיו, אוקיי? ואז זה מאפשר לנו לפתוח את הקלף לשבוע הזה, אז הנה אתם יכולים לראות, הנה הקלפים, ובואו נראה מה המסר שלנו להיום. איך ידעתי שזה יצא שוב? ואני אוציא עוד קלף. אני בדיוק באתי להגיד לפני, שבוע שעבר קיבלנו את קלף ה-Quiet Time. וזה מה שעבר לי בראש, תוך כדי שאני בוחרת את הקלף. שאז אני חושבת שזה גם, זה גם בגלל זה זה נבחר. וגם זה גם להזכיר לנו, שעדיין אנחנו צריכים את הזמן השקט הזה עם עצמנו. אני חושבת שזה משהו שהולך להיות משהו שחוזר על עצמו. אז תודה על ההזכרה. אני רוצה לשמוע מה המסר. אני רוצה מסר נוסף לשבוע הזה, כי אני חושבת שרובנו חווים ups and downs, כעס, צף, עצב, בלבול. אז נשמח לקלף שיכוון אותנו בשבוע הזה. ועוד דבר שרציתי להגיד, ביחד עם הכעס והעצב, רציתי להגיד אובר רגישות. ולא אמרתי, לכן הם אמרו לי, sensitivity, אוקיי? אנחנו כרגע מאוד מאוד רגישים. אני יכולה להגיד שזה גם, זה גם משהו שאני חווה שבוע, כן? בדיוק שבוע אני חווה את זה. כזה אקסטרה רגישות, ואז אני תופסת עצמי פתאום. רגע, זה לא שלי, או זה קצת מבלבל, כי דברים שנגיד ברגיל לא היו מציקים לי, או לא הייתי מגיבה אליהם, פתאום אני כועסת, ופתאום זה מעצבן, ופתאום אני יותר עצובה, נפגעת. As you're becoming increasingly sensitive. Yes, we are becoming increasingly sensitive. זה, אנחנו, שאנחנו עולים עוד שלב בחיים, הרגישות שלנו קצת מתרחבת. אנחנו כמו, אנחנו יכולים פתאום להרגיש כל דבר, עד שאנחנו מוצאים את האיזון. אז אנחנו כאילו הולכים מקיצון של ניתוק או התמודדות לקיצון של רגישות, ולהרגיש כל דבר וכל רגש בשביל שנוכל להגיע לאמצע. Avoid, בתקופה הזו, avoid harsh relationships. מה זה אומר harsh relationships? זה יחסים שמאוד triggering בשבילכם. אוקיי? ומה זה אומר avoid? כרגע, כרגע. אתם לא פנויים לעשות את העבודה מסביב לזה. אוקיי? זה לא אומר עכשיו לנתק לאמא כל פעם שהיא מתקשרת, כן? או להיפרד מהבן זוג, אם יש קונפליקטים. It means take some, איפה quiet time קלף, right? Quiet time בתקופה הזו שאתם מאוד sensitive, שאתם מאוד רגישות. Avoid harsh relationships, אוקיי? Okay? Environments, סביבה שהיא קשוחה, okay? Situations, כל מיני סיטואציות שנגיד עם זה, אנחנו יושבים בשולחן ויש שיחה שעושה לנו כזה אובר רגישות, you get up, you walk away, הולכים לשירותים, מוצאים דרך, רגע יש לי שיחה, אני צריכה ללכת, תודה, right?
אז לא להיות בסיטואציות האלה כרגע, וגם chemicals, אז שאנחנו מאוד רגישים רגשית, אנחנו גם מאוד רגישים פיזית, אז גם קרמים שהם לא טבעיים או מאכלים, סוכרים וזה. עכשיו, אני כל פעם אומרת את זה, זה לא משהו שצריך להיות לתמיד. אנחנו לא צריכים להיות קיצונים בכל הדברים האלה. אבל עכשיו שאנחנו מאוד רגישים, אנחנו מאוד רגישים, אקסטרה רגישים לדברים האלה. אז הם יותר triggering. אז אנחנו רוצים להימנע מסיטואציות שישימו אותנו בתוך המקום הזה. עכשיו אני אקריא לכם מה שהקלף מה שהם אומרים כאן, ואז אני אשמח לשמוע מכם אם זה מדבר אליכם, או אם יש לכם שאלות לגבי זה, כי אני יודעת שיש כמה דברים שיכולים לבלבל, או אני לא לגמרי ברורה באיך שאני מסבירה, אז תרגישו חופשי לשאול אותי שאלות. As you've purified your inner world of thoughts, actions, and intentions, okay, בזמן שאתם עכשיו מנקים את מתארים את הבפנים שלנו, את המחשבות, הרי אנחנו פה תקופה, כן? ואתם, בלי לשים לב, אתם עוברים כאן איזשהו תהליך תוך כדי הזומים, תוך כדי הקיצוניות שקורה מבחוץ. אז זה שאנחנו עושים עבודה פנימית, אז כרגע אתם בתהליך של טיהור של העולם הפנימי. המחשבות, הכוונות, זה טבעי גם שתמצאו את ה-purity, את טהרות, I guess, את המקום הזה הנקי, גם מבחוץ. Okay, אז תוך כדי שאנחנו מתנקים מבפנים, אז אנחנו טיפה יותר רגישים. תחשבו שיש לנו, נגיד הרבה אנשים, יש להם מלא חסימות על הלב. Okay, זה כמו חומות. ושאנחנו מוציאים את החומות, אנחנו רוצים להוציא את החומות, כן? זה משהו שאנחנו מכוונים לזה, כן? מה שקורה, הלב נחשף. עכשיו לוקח קצת זמן, כמו שדיברתי על הקיצון, אז אם היה תחומות, אתם הייתם בקיצון הזה, ועכשיו הלב נחשף לגמרי, אוקיי? אז אנחנו צריכים להיות עדינות עם הלב, אוקיי? עד שזה שוב פעם מתחזק בלי החומות. אז זה בדיוק מה שזה אומר. אז אנחנו ככה מנקים את הבפנים, אז הכל נורא רגיש, אז כרגע להימנע מסביבה שהיא, וכל אחד יודע איך זה מדבר אליהם, כאילו כל אחד זה משהו אחר, כן? משהו הטריגרים שלהם. Loud places, מקומות עם המון המון אנשים, שאני ברגישות הזו, אז אני לא יכולה להיות בסביבה עם יותר מדי אנשים, אני כזה הולכת לפינה, וזה לא אני ברגיל, זה אני כרגע שאני ברגישות הזו, שזה מין תדר, אני מאוד חשופה, אז כל דבר אני מרגישה אותו, אוקיי? אז זה טבעי שאתם תחפשו את זה גם מבחוץ, במיוחד שאתם עובדים על הבפנים. This is to acknowledge your heightened sensitivity, which is real as it seems. Okay. You've stripped away the protective layers of unneeded defenses. אז אנחנו ככה הורדנו את כל השכבות, okay? Which blocked your psychic and spiritual awareness. השכבות האלה, החומות האלה, עצרו את המודעות שלנו, הרוחנית, הפסיכיק, okay? התקשורתית. Now you're on the path of ascension. אתם בדרך to ascension. זה מה שאמרתי מקודם. הרגישות הזו לוקחת אותנו לשלב הבא. Ascension זה כאילו לעלות למעלה, לשלב הבא, לתדר הבא. Which calls for your heightened awareness. Okay. עם המודעות הזו, כי אנחנו מאוד מודעים, זה כמו ההתעוררות, שקוראים לזה like I've been awakened, okay? אז ברגע שאנחנו מתעוררים, אנחנו רואים, אנחנו מרגישים. אז ביחד עם זה, בשלבים שונים של רגישות. גם רגישות להרשנס של העולם. ועכשיו אנחנו בכלל, גם אנשים שלא ערנים, מרגישים את זה, וזה מאיר אותם. אוקיי? זה כאילו קיבלנו בום לפנים. אז מי שכן ער, מרגיש את זה אפילו עוד יותר. בתדר קצת יותר מהרגישות. אוקיי? פחות פחד והישרדותי, יכול להיות שזה גם קיים, אבל יש גם את הממש רגישות לזה. בגלל זה אני לא רואה חדשות, בגלל זה אני לא יותר מדי בשיחות. The less information, the more centered I am, אוקיי? אני נמצאת יותר בסנטר שלי, כי מאוד קל להיחשף, להיסחף לתוך הרעש, אוקיי?
נורא קל להיכנס, מה קרה, מה היה, מי זה, מה זה, right? אבל אני יודעת על עצמי, אני צריכה להגן על עצמי כרגע, שאני יכולה לשמור על הסנטר, ובשביל להגן על עצמי, אני לא יכולה להיסחף לזה, אוקיי? אני יודעת מה קורה בעולם, לא צריכים לראות חדשות כל היום, או לקרוא חדשות כל היום בשביל לדעת את זה, או לנהל שיחות עם אנשים. אוקיי, your body is a trustworthy instrument or measurement of your tolerance level. אוקיי, הגוף שלכם יגיד לכם, אתם תתקרבו, כמו המשחק הזה, חום קר, חם קר, right? אתם תתקרבו לסיטואציה, and you'll be like, that doesn't feel good. Okay, I'm gonna walk away. אתם תתקרבו לעוד סיטואציה, זה נעים לפתוח את הדלת, להיכנס. Okay? תקשיבו לגוף שלכם, לתחושות. Steer clear of that which your body signals you to avoid. זה בדיוק מה שאמרתי. אז אם אנחנו מרגישים תחושה שזה לא... זה כמו danger, כי אנחנו יכולים to feel it. תקשיבו לגוף שלכם, הוא יודע. Take care of your body and it shall serve you well. Okay, אז כמה מהמינינג של הקארדס, acknowledge and honor your sensitivity. Okay, להתייחס לרגישות הזו בכבוד, ולא לגוד, אוף, די, okay, לא רוצה, אני רוצה להיות כועסת, ואני רוצה זה, ואני רוצה לשים את עצמי בסיטואציות האלה. No, honor your body. אני מרגישה עצב עכשיו, okay, that's okay. אני מרגישה כעס עכשיו, שאני מרגישה את הכעס עולה, כי אני חושבת שיש איזה משהו מבפנים על הכעס של מה שקורה, וכל האנשים בעולם שלא מבינים אותנו, אפשר להיסחף לתוך הדבר הזה. אני מתייחסת לכעס, ואני לא בן אדם כועס ברגיל. ואני אומרת, אוקיי, מאיה, it's okay שאת כועסת, אני מורידה נעליים, עומדת איפה שאני נמצאת, אבל מורידה נעליים, אני יחפה, I raise my arms, ואני אומרת איזשהו מנטרה או משהו, אני נותנת לכעס לעבור בגוף, או שאני מזיזה את הגוף, אוקיי, ואני מכבדת את זה שאני כועסת, it's okay, אני לא יכולה להגיד, אוי מאיה, אבל את כזו רגועה וזה, אז מה את כועסת עכשיו? כי זה כן יכול להיות דיאלוג שעובר, אבל זה לא, כי אני מכבדת את זה. It's okay to feel what you're feeling. It's okay to say, fuck off everybody. כאילו, זה בסדר להגיד את זה. You know, במיוחד אנשים שעושים עבודה פנימית ומתחברים ללב, זה בסדר, זה בסדר להרגיש את התחושות האלה. Okay, so honor your feelings. Take steps to protect yourself from negativity. אז כמו שאמרתי, לקחת צעדים, להגן על עצמכם מדברים שלילים. אפשר להגן, זה לא עכשיו לברוח, כן? ממה שקורה בעולם, להגן על עצמנו זה להיסגר בתוך חדר, כן? אבל אתם יודעים מה אני מתכוונת, מלהגן על עצמכם, it's like certain people שאתם יודעים שהם toxic, don't get stuck on it, okay? אפילו אם זה משפחה או בעל או לא יודעת מה, whatever it is, okay? אנשים שכן אתם בשיח איתם, keep it short, לא להידבק לזה, לא לאחז ברעל, okay? say, okay, אנחנו זוכרים מה היא אמרה, מה קלף אמר לנו השבוע, כמה שאנחנו רוצים להגיב לאנשים שמשאירים comments בפיד שלי, אימאלה, מהעולם, בא לי להגיב להם, and I'm like, right? I don't want to go there, כי זה רק יעלה, זה רק מעצים את המקום הזה, ואם אני כן הולכת לשם רגע, אז אוקיי, אז עשיתי, כל בסדר, breathe, לחזור לעצמנו, okay? נזכור מה הקלף אומר, sensitivity, a quiet time, okay, what else, avoid chemicals, okay, אז גם בזמן הזה, אם אתם יכולים להימנע, okay, I know you have the anti-aging cream, או לא יודעת מה אתם שמים על הגוף, אבל אם אתם יכולים להימנע מדברים שהם כימיקלים, okay, להימנע, כאילו, בוא נוריד מינון, it's good, כי הגוף מאוד רגיש, you know, even feel your skin now, אני כאילו נוגעת בעצמי, ואני מרגישה את הרגישות, it's like more sensitive, right? אז גם כשאני שמה את הקרם, איך הגוף סופג את זה מהרגישות, אז אני משתדלת, אם אין לי קרם טבעי, אז אני לא שמה קרם, או יש לי שמנים מטריים, יש פה מספיק זומים, שמספיק אנשים ומספיק מומחים, אם אתם רוצים עזרה, אני גם מכינה כל מיני סירומים וכאלה טבעים, whatever I can share the information איתכם, יש דברים טבעיים, and it just feels better, okay, לשים דברים טבעיים עכשיו על הגוף. Steer clear of situations with loud noise, crowds, violent media, and other triggers. Okay, so אני בטוחה שאתם גם מרגישים את זה בעצמכם, ש...
קשה לכם להיות במקומות שיש הרבה מאוד אנשים, שיש רעש. אני אישית חווה את זה, אני הפגנות, וזה it's too much for me, כי אם אני אלך לתוך הדבר הזה, זה יכניס אותי לתדר, אני יכולה להגיד תדר יותר נמוך, ואז אני לא יכולה גם לעשות את התקשור ולעשות את העבודה שאני עושה עם אנשים. אוקיי? אז אני נמנעת מזה. בכל מיני דברים, אני בטוחה שכולכם חווים את זה. אז אני אשמח לשמוע מה אתם אומרים, אני אסתכל על ההודעות שכתבתם. למה זה ככה? אוקיי, אוי. Chatting as a guest, אוקיי. הילה, את רוצה להגיד שלום? נראה כמו סנטה קלאס, נכון. זה נראה כמו סנטה קלאס. That's true. שבוע קשוח אנרגטי ממש, נכון לי. אני גם מרגישה את זה. בדיוק התעניינתי השבוע בקרמים טבעיים. אני יכולה גם להמליץ לכם, אני מכירה נשים כאן שעושות מוצרים טבעיים, וגם הייתי במעבדה שלהם וראיתי, and they're wonderful women, ויש להם מוצרים ממש, זה פשוט כיף, כיף להשתמש במוצרים טבעיים. אני הייתי אומרת שאני משתמשת ב-90% מוצרים טבעיים, יש לי את ה-10% פסמים ודברים כאלה שהם לא טבעיים, but animal cruelty free. אז אני עכשיו פותחת את המרחב בשבילכם, אני אעצור את ההקלטה, או שלא, אני פשוט יוציא את זה בעריכה. אז יש לכם שאלות, מי שהיא רוצה לשתף, האם אתם גם מרגישים את הדבר הזה של להימנע מלהיות במקומות עם הרבה רעש? הלוואי והייתי יכולה להתנתק מחדשות. זה סוג של שליטה, זה גם סוג של התמכרות, גלית, אני מבינה את זה. זה כמו לראות סופ אופרה של המציאות, כן? אבל I get it, בגלל זה אני פשוט, I don't go there. הטלוויזיה שלי is not open. האמת, אין לי אפילו, אין לי חדשות בטלוויזיה, אבל אני מבינה את זה, וזו החלטה. זה כמו התמכרות של לעשן סיגריה. It's like that, ממכר. כי ברגע שמתחילים, נורא קשה לעצור. אז אני רוצה שאולי תורידי מינון להגיד לעצמך שאת אולי עושה 10 דקות של מדיטציה ביום, אוקיי? למשל, זה יאזן את זה, כי ה10 דקות האלה של המדיטציה, זה כמו שעתיים של מנוחה, כמו שנץ. אוקיי? אז you're recharging the body. אם את רוצה אחר כך, תחזרי לחדשות, אבל לתת את הרגעים האלה. מה עוד? זו הייתה תקופה ארוכה של התרחקות מאנשים. כן, נכון להיות לגמרי. וזה שונה מהקורונה, כי אנחנו כן יכולים להיות ביחד, אבל יש משהו מאוד, אני גם מוצאת את עצמי, אני ביום שישי עשיתי אצלי ארוחה, ובדרך כלל אני עושה אצלי מלא ארוחות, ולקח מלא זמן עד שהייתי מוכנה לדבר הזה. ופעם זה לא היה הדבר. It wasn't like a thing שיהיו אצלי אנשים, אצלי בבית תמיד יש אנשים, וכאילו הרגשתי סוף כל סוף that it's possible. אז אני לגמרי מזדהה עם זה, משהו כאילו לא רוצה, לא רוצה אנשים, לא רוצה זה, לא רוצה, there's this like התנתקות. התנתקתי לגמרי מחדשות. יופי פולה, זה מעולה. רואה סרטים בלופים, כן, עושה לי התקפי חרדה, כן. גם לראות like stupid TV, אז תראו את זה במקום חדשות. Like, אני לא יודעת מה זה stupid, like reality stuff, או לא יודעת מה. יש מספיק no brainer TV, כי זה בשלבים, אני לא יכולה להגיד לכם עכשיו תתנתקו לגמרי. זה לא, זה המציאות, people want to know. זה גם השליטה, בדיוק מה שגלית אמרה, it's like, I want to know what's going on, אוקיי? Okay? אני רוצה שתשימו לב איפה זה בא לידי ביטוי בחיים שלכם, כל השליטה הזו, כי זה לא רק במצב הזה, זה קורה הרבה לכם בחיים, במיוחד האנשים של השליטה, שצריכים לדעת. אני למשל לא בן אדם כזה, אני אף פעם לא הייתי בן אדם שצריך לדעת, אני אוהבת את השינויים, אני אוהבת ההפתעה, עדיף לי לא לדעת ולזרום עם החיים, אבל אני כן יודעת ממלא מטופלים שלי הknowing הזה נותן להם safety, זה נותן סוג של ביטחון, אבל משהו שם גם נותן את הפחד, כאילו מביא מעלה את החרדות, right? So it's finding a balance, לצאת לה
טבע, לא להישאר בבית. כולנו השבוע נשארנו בבית יותר מדי זמן. Leave your house, כמו חדווה שהולכת עכשיו בטבע, ואת תסתכלי על העצים מסביבך, ואת תראי שיש עולם ומלוא, חוץ מהעולם שאנחנו חיים כאן בבועה שלנו. There is a whole beautiful world out there. יש את העצים ויש את הציפורים, אם אתם לא שמתם לב, הציפורים עכשיו, אני לא יודעת איך קוראים לזה, but they're like flying together to another place. יש לזה מילה, לא זוכרת, אבל הם it's beautiful. אוקיי, הנה, בדיוק עברו כאן. הם נודדות. כן, הם נודדות, בדיוק. מה עוד? הפסקתי לעשן, יופי, הפסקתי אלכוהול. זה כל פעם משהו שאני משתדלת, כן. גלית, מעניין אותי מה המזל שלך, תרשמי לי. אני לא רואה חדשות, אבל משהו השבוע חדד את ההגנות בוואטסאפ, כן, ובאינסטגרם, יס, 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 וגם היה משפחה. וזה ממש, סגרתי טלפון, ואני לא מסוגלת, אני נכנס לחרדה מהשיחה. אוקיי, מזל סרטן, כן, את כמוני. מאוד רגיש, נכון, נכון. את, איזה, מתי ביולי? מעניין אותי. לי את גם סרטן? אני ב-12 לשבי. איזה כיף. אתם באותו תאריך, גלית ולי. ראיתם? Magic. I love that. תראו, איזה יופי. רציתי גם להגיד משהו על מה שכתבת כאן. אוקיי, יש גם קיצוניות ב... אני חייבת להתנתק, אני חייבת לצאת מהאינסטגרם, אני לא יכולה לראות חדשות. זה כאילו אותו דבר מלראות חדשות, כן? כי אנחנו בסוג של... אני כל הזמן הולכת על הסקאלה הזו. זה קיצון, זה מקיצון אחד לקיצון השני. זה כזה, לא. אז בשביל להגיע לאמצע, אנחנו הרבה פעמים צריכים לעבור מהקיצון. לקיצון. רק מה שקורה הרבה פעמים, אנחנו עוברים מהקיצון הזה, חזרה לקיצון הזה, חזרה לקיצון הזה, and this is our ping pong life. נשים שעושים עבודה פנימית, כמו שאתם עושים, אתם תלכו מקיצון לקיצון, ואז לאט, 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 אנחנו נתקרב לסנטר שלנו. שהסנטר שלנו is, I have control over my actions. אוקיי, הם לא שולטים בי. אוקיי? אני שולטת בזה שעכשיו אני מחליטה לחבות את החדשות. עכשיו אני קוראת משהו, אבל אני מפסיקה לקרוא בשלב הזה. אוקיי, אני עוצרת פה. So you have this, כי יש משהו שוב פעם הרבה יותר עמוק ממה שקורה כרגע. זה יותר עמוק אצלכם. זה לא רק, אך ורק המצב של עכשיו. אז, again, the quiet time. בגלל שאנחנו very sensitive, so הגיוני. נושמת, yeah, I know, ורד, I know, כי גם אני חוויתי את זה, ואני בן אדם מאוד עושה עבודה עם עצמי ולוקחת את ה-quiet time, and I'm feeling it too, אז אני לגמרי מבינה אתכם, וזה בא בגלים, אני פתאום מתחזקת, אבל מה שיפה זה שיש לי את הכלים להתמודד עם זה, וגם את המודעות להבין שזה יותר עמוק, וזה לא משימה את זה על המצב, יש פה משהו יותר עמוק, that's being triggered, שברגע שאני חושבת שאנחנו מרגישים את הדברים, נגיד את ההתמכרות, או את הכעס, או את הרגשות האלה של העצב, והכבדות הזו, let it move through your body, let it come out, דרך הדמעות, דרך צעקות, ואם אפשר לצעוק, להזיז את הגוף, right? let it move through, זה מבקש לעבור דרך הגוף, אז גם הדמעות זה דרך שזה עובר, it goes through us, ואני מבטיחה לכם, שזה יחזיר אתכם לאיזון, שאנחנו מאפשרים לזה לעבור בגוף, לכן אני גם, מציעה את כל התכנים שאני מציעה כאן, the tapping, אם אתם מרגישים את זה עכשיו, אני בטוחים להצטרף אליי, it's just such a nice thing to do, כל הטאפינג הזה, זה מאוד משחרר, אוקיי? אז מי שהיה בטאפינג, מבין. Right. So, יש לכם הרבה כלים להתמודד, and אני שוב פעם מזכירה לכם שאתם לא לבד, you know, you're not alone in this. אתם לא לבד, גם אם אתם מרגישים כך, יש פה קבוצה מאוד, שמאוד מרגשת אותי, שכל אחד פה חווה משהו,
ואתם לא לבד, ואנחנו מחבקים אתכם, ואתם מחבקים אחד את השני. בואו נביא כף יד לכף יד. מהמם, אני ממש מרגישה את האנרגיה הזו, אז תודה לכם. קח שאיפה ונשיפה, ולהניח את הידיים על עין השלישית, ותבחרו איך אתם רוצות להרגיש היום, עם הרגישות שלכם. Right? מה אתם מאפשרות לעצמכן להרגיש? ולהודות לעצמכן שלקחתם את הרגעים האלה, לדאוג לגוף, למיינד, לנפש, לחזור חזרה ללב, לנשיות. תודה רבה לכם.